שלום, אני דוקטור נועה אלבלדה. אנחנו כבר יודעים כי המוח עובד כמו רשת מתוזמנת היטב, שמורכבת ממיליארדים של תאים שמשוחחים ביניהם. השיחה הזאת מתקיימת בנקודת מפגש מאוד מיוחדת שנקראת סינפסה, ועליה נדבר היום. בעבר האמינו שבניגוד לרקמות של הגוף שעשויות מהרבה תאים בודדים, המוח הוא רשת המשכית ורציפה. היום ברור לנו שגם המוח עשוי מתאים בודדים, והמידע מתפשט מנוירון לנוירון דרך הסינפסות. אבל בשביל להבין בדיוק איך זה קורה, צריך קודם להכיר מקרוב את מבנה הנוירון. כמו לכל התאים בגוף שלנו, לנוירון יש גוף תא. בגוף התא מתרחשים כל התהליכים הבסיסיים שחיוניים להישרדות של הנוירון. למשל, הפקת אנרגיה מחומרי מזון, סילוק פסולת, יצירת חומרים שדרושים לתפקוד התקין של התא, ועוד הרבה תהליכים דומים. אבל לנוירון יש גם שני מבנים שייחודיים רק לו. המבנה הראשון נקרא דנדריט. דנדריט הוא מעין ענף שיוצא מגוף התא של הנוירון, ודרכו הנוירון קולט מידע מתאים אחרים שמסביבו. אפשר לחשוב על הדנדריט בתור האוזניים של הנוירון, החלק שבו מתבצע האינפוט. לכל נוירון יש הרבה מאוד דנדריטים, וככה הוא יכול לקלוט מסרים מהרבה מאוד תאים בבת אחת. המבנה השני הוא מבנה שנקרא אקסון. אקסון הוא מעין שוט מאוד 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 ארוך, שמתפצל בסופו לכמה שלוחות שנקראות טרמינלים. זה החלק של הנוירון שדרכו הוא משדר מידע לנוירונים אחרים. אפשר לחשוב על האקסון כמעין הפה של הנוירון, האזור שבו מתבצע האוטפוט. עכשיו אפשר לחזור לסינפסה. הסינפסה היא בעצם המקום שבו קצה האקסון של נוירון אחד פוגש בדנדריט של נוירון אחר. במקום הזה אין מגע פיזי בין שני הנוירונים, אלא יש ביניהם מרווח זערורי שנקרא המרווח הסינפטי. עכשיו בואו נפרט את רצף האירועים שמתרחשים בסינפסה כשמסר עובר מנוירון אחד לנוירון השני. בשלב הראשון, נוצר באקסון של הנוירון ששולח את המסר מצב של התרגשות חשמלית. כלומר, נוצר שם זרם חשמלי מאוד עוצמתי, שנע במהירות רבה במורד האקסון, כמו גל צונמי שלא מאבד מעוצמתו. המסר החשמלי הזה מגיע לטרמינלים. בטרמינלים צפות שלפוחיות שמלאות בחומרים כימיים שנקראים נוירוטרנסמיטורים, או מעבירים עצביים. ברגע שהמסר החשמלי מגיע לטרמינל, השלפוחיות האלה מתפקעות ושופכות את הנוירוטרנסמיטורים אל המרווח הסינפטי. בשלב הבא, הנוירוטרנסמיטורים מתפזרים במרווח הסינפטי ונקלטים על הדנדריטים של הנוירון המקבל את המסר. שם יש מבנים מיוחדים שנקראים קולטנים או רצפטורים. החיבור של הנוירוטרנסמיטור לרצפטור יוצר שינוי חשמלי בנוירון שקלט את המסר. מה יקרה עכשיו? ניחשתם נכון. אם השינוי החשמלי הזה יהיה חזק מספיק, באקסון של הנוירון ייווצר מצב של התרגשות חשמלית, וכל התהליך יחזור על עצמו מההתחלה. מעניין שלפעמים השינוי החשמלי שגורם את הסינפסה דווקא מקטין את הסיכוי של הנוירון להיכנס למצב של התרגשות חשמלית. וככה המסר נעצר ולא עובר הלאה. בואו ננסה להבין ביחד למה זה חשוב. תארו לכם מצב שבו אזורי מוח שלמים מתעוררים לפעולה ונכנסים להתרגשות חשמלית, ואין אף מנגנון שירגיע אותם ויחזיר את המוח לאיזון. כולנו זוכרים לפני כמה שנים, כשפתחו את הסניף הראשון של חנות H&M בישראל, את התמונות שראינו בטלוויזיה. אנשים היו שם בהתרגשות עצומה, וברגע שהדלתות נפתחו, כולם רצו לתוך החנות ודרסו אחד את השני וזרקו בגדים על הרצפה, והיה שם בלגן נוראי. אם במוח נוצר מצב כזה של בלגן בגלל שהמון המון נוירונים מתרגשים ביחד ולא מצליחים להתאזן בחזרה, אנחנו בעצם מקבלים מצב שנקרא אפילפסיה או מחלת הנפילה. לכן חשוב שיהיה מנגנון שמאזן את המוח ודואג שאזורים לא ייכנסו לעוררות יותר מדי חזקה. במצב שבו הסינפסות במוח לא מבוססות כמו שצריך,
למשל, עובדות יותר מדי או לא עובדות מספיק, אנחנו מקבלים מחלות פסיכיאטריות, כמו סכיזופרניה, דיכאון, הפרעות חרדה ועוד. בעצם, המוח יוצא מאיזון חשמלי וכימי. וזה גורם להופעה של התנהגויות שהן חסרות מטרה, לא מסתגלות, ולעיתים רבות אפילו הרסניות. למשל, יש במוח נוירוטרנסמיטור בשם דופמין. כשהוא מופרש לתוך מערכת שנקראת מערכת התגמול, בנוכחות של גירוי מסוים, אנחנו חווים תחושה של עונג. למשל, כשאנחנו אוכלים עוגת שוקולד מאוד טעימה, או כשאנחנו עוסקים בפעילות ספורטיבית שאנחנו מאוד נהנים ממנה. זה גורם לנו ללכת ולחפש את הגירוי הזה שוב פעם ושוב פעם. אצל אנשים שלהם יש חוסר ויסות במערכת הזאת, היא עשויה לצאת מכלל שליטה. והם בעצם אנשים שנמצאים בסיכון גבוה לפתח התמכרויות. לשמחתנו, יש לנו היום כלים לטפל במחלות האלה. למשל, תרופות פסיכיאטריות. שאלתם את עצמכם פעם, מה התרופות האלה בעצם עושות? התרופות האלה עובדות בדיוק על אותם תהליכים שעליהם דיברנו בסרטון הזה. כל התהליכים שמתרחשים בסינפסה. למשל, הן יכולות להשפיע על היכולת של הנוירון להיכנס למצב של התרגשות חשמלית. הן יכולות להשפיע על היכולת שלו לשחרר נוירוטרנסמיטור או לקלוט נוירוטרנסמיטור שהגיע אליו מנוירון אחר. כל מנגנון ומנגנון שפעיל בסינפסה יכול להיות מושפע כשאנחנו לוקחים תרופות פסיכיאטריות. ומה לגבי טיפולים שלא נחשבים לטיפולים ביולוגיים? למשל, שיטות שונות של מדיטציה, הרפאיה, כמובן טיפול פסיכולוגי, אפילו האזנה למוזיקה. כל הפעילויות האלה יכולות לשפר את מצב הרוח. אז איך זה קורה? אחרי כל מה שדיברנו היום, לא יפתיע אתכם לגלות שזה קורה בעקבות שינויים בסינפסות. המוח שלנו הוא איבר פלסטי, כלומר גמיש. כשהוא נחשף לגירויים ולחוויות בעולם החיצון, מתרחשים בו שינויים. והשינויים האלה קורים ברמת הסינפסות. בתגובה לגירויים האלה, המוח בונה סינפסות חדשות, מפרק סינפסות קיימות, מחזק או מחליש סינפסות אחרות. וככה הוא מתאים את עצמו לעולם החיצוני. בצורה כזאת, גם טיפולים שהם לא טיפולים תרופתיים, יכולים לעשות שינויים ארוכי טווח במוח. היי נועה. היי. אז בעצם סיפרת לנו שההתנסויות וחוויות שאנחנו עוברים בעצם משנות את כמות וחוזק הסינפסות שלנו. נכון. אז זה אומר שבעצם ניקח שני תאומים זהים, חלוטים, ונסתכל על הסינפסות שלהם, נגיד שהיינו יכולים, היינו בעצם רואים שיש להם חוזק וכמות סינפסות אחרת, כי כל אחד בעצם עובר חוויות קצת שונות בעולם. נכון. על זה אמר חוקר מוח ידוע, שאת בטח מכירה, ג'וזף לדו, You are your synapses. אנחנו בעצם, מי שאנחנו, זה סך כל הסינפסות שלנו. יש עוד חוקר מוח מאוד ידוע, שגם זכה בפרס נובל, שנקרא אריק קנדל, והוא טען שבעצם פוטנציאל הגמישות של הנוירונים הבודדים, של היחידות הבודדות של מערכת העצבים, זה מה שהופך אותנו לאינדיבידואלים. אז זה בעצם אומר שכל החוויות שלנו, הפנימיות והזיכרונות וההתנהגויות והמחשבות והאהבות והרגשות, הם פשוט תוצאה של פעילות חשמלית וכימית. נכון. זה משאיר אותנו בעצם, אם תחשבי על זה, עם שאלה ענקית שהיא כנראה שאלת השאלות היום בחקר המוח, איך בעצם מתוך הפעילות הכימית והחשמלית הזאת, נוצרת התחושה המופלאה הזאת של אני אדם אינדיבידואל שיש לו רצון חופשי ושליטה? נו, אז מה התשובה? לצערי לשאלה הזאת עוד אין לנו תשובה. נתראה בסרטון הבא.